מה זה נשמה? נשמה זה משהו גבוה ביותר. הנשמה זה, כמו שאמרנו כמה פעמים, אלוקי נשמה שנתת בי. הנשמה זה הדבר המרומם והגבוה והמקודש ביותר, זה הנשמה של האדם. והנשמה של האדם אי אפשר לדבר איתה בשום צורה, והנשמה של האדם זה אור וכוח גדול ביותר, שמה שיש מסביב זה מפריע לנשמה. הדברים שלמטה, הנפש שלמטה, היא מפריעה לנשמה לעלות ולהתעלות ולהיפתח ולהגיע לדברים גבוהים ודברים קדושים. החיים של היום יום, המאכלות שאדם אוכל, ההתנהלות שאדם מתנהל, דרך ארץ שאדם מתנהג, הנפש במחשבה של האדם שאדם מתנהג, זה חוסם את הנשמה. אם כך, הרבד הלמטה, הנפש של האדם, מה היא גורמת? חסימה לנשמה של האדם. הנפש של האדם למטה גורמת מעצור לנשמה של האדם. אדם קם בבוקר, הולך עובד, והמעשים שהוא עושה הולכים וחוסמים את הנפש. אדם אוכל בצורה לא נאותה, הוא חוסם את הנפש. אדם מדבר בצורה לא נאותה, הוא חוסם את הנפש. אדם מסתכל בדברים לא טובים, הוא חוסם את הנפש. אז המעשים שלמטה, הגוף של האדם והחיים של האדם והמהות של האדם, הם חוסמים את הנפש של האדם. והיום יום שהאדם מתנהל, אם הוא לא מתנהל בצורה נכונה, הם חוסמים את הנפש של האדם, והנפש של האדם, הנשמה של האדם, שזה חלק אלוקא ממעל, שזה הדבר הגבוה ביותר, נחסמת.